רוצה להתחיל את השיעור ב... הצמד ירוק אדום. אנחנו מתחילים. אני אתחיל עם חזרה קצרה. בשיעור אחרון דיברנו על חיבוריות של האטומים שמשתנה במחזור בצורה הבאה, אני אכתוב את זה על הלוח. לא חובה עליכם לכתוב, אבל אם אתם רוצים, אתם מוזמנים. אני כותב את מספר העמודה, ומתחתה אני אכתוב את החיבוריות. תסתכל בטבלה המחזורית, יש קבוצות A ו-B. A זה היסודות שעליהם אנחנו מדברים. היסודות B הם יסודות שנקראות מתכות מעבר, אנחנו נזכיר אותם, אבל לא נשתמש בהם במהלך הקורס. אז זה מתחיל 1, 2, 3, 4, ואחרי זה זה יורד 3, 2, 1, 0, נירוונה. והיו לנו עוד שני אטומים, H והליום, מיוחדים. החיבוריות של H הייתה 1 ושל הליום 0, והוא היה גם כן בנירוונה. והחיבוריות הזאת מאפשרת לנו לבנות מולקולות רבות ומגוונות. המולקולה האחרונה שעשינו היא מולקולה שבנויה מאטומי זרחן, שנמצא בקבוצה החמישית, לכן יש לו חיבוריות 3, וזוג אלקטרונים שלא משתתף בקשירה, ואם הוא לא יכול ליצור קשרים כפולים, זה מה שביקשתי, אז אנחנו צריכים לכל זרחן עוד 3 כאלה. אז אנחנו נשים עוד 3, ולכל אחד יש חיבוריות 3. וזוג אלקטרונים שלא משתתף. אנחנו עושים קליק. יש לנו מולקולה יפהפייה שקוראים לה זרחן לבן. וכזכור, האלכימאי הנינג ברנד הפיק אותה משתן במשך שנים רבות במרתף, וככה נולד הזרחן לעולם. מה שאנחנו רואים זה שכשיש לאטום חיבוריות יותר גדולה מאחת, אז יש לו המון אפשרויות. במקרה הזה הייתי צריך להגיד לכם לא ליצור קשרים כפולים ומשולשים, ורק אז יכולתי לבנות את זאת. אבל גם זאת היא לא הדבר היחיד שיכולתי לבנות. אני יכול לבנות הרבה מאוד מולקולות מאותו אטום ברגע שיש חיבוריות גדולה מאחת, והיום אנחנו נראה דוגמה מרהיבה שבה חיבוריות גדולה מאחת יוצרת לנו מולקולה מאוד מעניינת, ענקית, שמרכיבה את החול של כדור הארץ, את קרום כדור הארץ. היא בנויה משני אטומים, מצורן, סיליקון וחמצן, ואני אבנה אותה שם. ויש לכם בשכפול, בדוקיומנט אחד, יש לכם דף מספר 4, שבו כל מה שאני עושה על הלוח נמצא פה, ולכן אני מאוד ממליץ להשתמש בו ולא לנסות לרוץ אחריי, כי הריצה תהיה קצת קשה, הרבה חיבוריות, אתם תראו, המולקולה ענקית. אחרי שאני אעשה את המולקולה ונסיים, אז צמד הקוסמים יראה לכם גם איך עושים אותה במעשה. אז בואו נתחיל ונסתכל קודם על החיבוריות של סיליקון וחמצן. סיליקון נמצא בקבוצה רביעית, ולכן החיבוריות שלו
היא 4. חמצן נמצא בקבוצה השישית, והחיבוריות שלו על כן היא 2. יש לו עוד 4 אלקטרונים מצומדים בזוגות שלא משתתפים בקשירה. אוקיי? אז אם לא הייתה לנו מגבלה שאני במולקולה הזאת לא יכול ליצור קשרים כפולים ומשולשים, הדבר הראשון שהייתי עושה זה שני אטומי חמצן. קליק. יש לנו מולקולה שנראית ככה. היא דומה מאוד למולקולה CO2 שעשינו, ואם זאת הייתה המולקולה שמרכיבה את כדור הארץ, אז אנחנו היינו צריכים להיות ציפורים או פרפרים, היינו צריכים לרחף בתוך ענני גז, וכדור הארץ היה שופך את כל התוכן הרותח שלו לכל העברים. זו לא התרכובת. אנחנו צריכים לחפש מולקולה ענקית. מולקולות ענקיות הן תמיד מוצקות. אז אנחנו אם כך נוותר על הרעיון שסיליקון ייצור קשרים כפולים עם חמצן, וננסה לבנות מולקולה שבה רק יש קשרים יחידים. וכאן אני מתחיל ישירות מהדף שנמצא בדוקיומנט אחד, ואתם יכולים לעקוב אחריי. אז בואו ניקח סיליקון. הנה החיבוריות שלו, חיבוריות 4. אני צריך להביא לו 4 חמצנים, אם אין לי קשרים כפולים. אז הנה חמצן אחד. אני לא אצייר את הזוגות הלא קושרים של החמצן, כדי שלא יהיה עודף נקודות על הלוח. אז אני אקח כל חמצן רק עם החיבוריות שלו. קליק. אני מקבל משהו כזה, שיש לו 4 קשרי סיליקון חמצן, ולכל חמצן יש חיבוריות, נותרה חיבוריות אחת. אם הייתי מתפתה עכשיו לסיים את הבנייה של המולקולה, מה הייתי עושה? מחבר את החמצנים. אני יכול לעשות עוד קליק, אבל אני כבר פוסל אותו, כי זה לא יהיה החול של כדור הארץ. אמרנו שחול כדור הארץ צריך להיות מולקולה ענקית, אחרת הוא לא מוצק. המולקולה הזאת אפשרית, אבל היא לא תהיה מוצקה. אז מה אני אעשה? במקום לסגור את זה, אני אביא עוד 4 אטומי סיליקון, שלכל אחד, כאמור, חיבוריות 4, ואני אחבר אותם לחמצנים הללו שנותרה להם חיבוריות 1, ואני אעשה קליק. את הקשרים החדשים אני אעשה באדום, כדי שתראו את המולקולה מתפתחת. מכיוון שלסיליקון יש חיבוריות 4, והוא עשה רק קשר אחד, אז נותרו לו עוד 3 חיבורים שאיתם הוא יכול להתקשר. הייתי יכול לסגור את זה עכשיו, לעשות קשרים משולשים ולסגור את העסק, אבל אני רוצה מולקולה ענקית. ובכן, מה אני אעשה? יש לי עכשיו 1, 2, 3, 4 פעמים, יש לי 12 חיבורים לא רבועים. ולכן מה אני אעשה? אני אביא להם 10 חמצנים. יכולתי להביא גם 12, אבל אני אביא 10 חמצנים כדי שאני אגיע למולקולה שאני מעוניין בה. אז אני מביא 10 חמצנים, לכל אחד חיבוריות 2, ואני עושה קליק
ומחבר אותם לקצוות. ואני מקבל את התרכובת שאצלכם בדף נקראת 3. אני אצייר אותה. יש לנו סיליקון באמצע, יש לנו 4 חמצנים שהיו לנו קודם, יש לנו סיליקונים שהיו קודם, 4, והבאתי 10 חמצנים. סליחה? כי אני רוצה לבנות את המולקולה הספציפית הזאת. השאלה שלך בעצם אומרת, אני רואה שאני יכולה לבנות עוד מולקולות שונות ומשונות, וזה בדיוק העניין. ברגע שהחיבוריות כמו של סיליקון היא 4, הוא יכול לעשות אינסוף תרכובות. אני רוצה לבנות אחת ספציפית שיכול, אז אני לוקח 10, אבל יכולת לקחת גם 12. זה בסדר גמור. עכשיו אני מחבר את החמצנים, אני מחבר 8 בצורה כזאת, לכל אחד תישאר חיבוריות אחת, ואני מביא עוד 2 חמצנים כדי שיהיו לי 10, ואני מחבר אותם ככה. זאת המולקולה שאצלכם מצוירת כ3, ואני רוצה שתסתכלו עליה רגע ותראו שיש בה מוטיב שחוזר על עצמו. אם ניקח את המרכז, סיליקון O4, נלך לצדדים, סיליקון O4, נלך לצד הזה, סיליקון O4, לצד הזה, סיליקון O4, ולצד הזה, סיליקון O4. אני רואה שהמולקולה, אם אני אמשיך את המולקולה בצורה כזאת, מה שאני יוצר זה רשת של סיליקון, קשור לחמצנים, אבל המוטיב החוזר הוא סיליקון O4. אז אני אכתוב את המוטיב החוזר סיליקון O4. כמה פעמים יהיה לי אותו? אין סוף. אני פשוט הפסקתי באמצע כי אין לנו זמן בשיעור, אבל יכולנו להמשיך כל השנה, להמשיך לצייר את הסיליקון מתחבר לחמצנים. אבל האם זה סיליקון O4 ממש? כי שימו לב, כל חמצן, תסתכלו למשל על החמצן הזה, הוא פעם קשור לסיליקון הזה, ופעם לסיליקון הזה. אז בעצם, כל סיליקון יש לו 4 חצאי חמצנים. וזה אין סוף פעמים. או יכולתי ליצור, לכתוב את זה, בצורה שכתובה כאן במרכז, סיליקון O4, ולכתוב את הקווים הללו שהם ממשיכים הלאה, והסימן הזה, יודעים מה זה הסימן הזה? אינסוף. ובכן, זוהי מולקולת החול, ו... הדרך הנכונה לכתוב אותה זה ככה, אבל הכימאים הם עצלנים. הם יודעים שזה פולימר, שזה מולקולת ענק. הם כותבים אותה פשוט סיליקון O2. כי סיליקון O4 חלקי 2 זה סיליקון O2. אז כשכים... למה יש לי רק חצאי חמצנים? תסתכל למשל על החמצן הזה.
הוא מחובר פעם אחת לסיליקון הזה ופעם לסיליקון הזה. אז לכל סיליקון יש חצי מכל אחד מהחמצנים הקשורים אליו. כן. או, אני מיד מגיע לקצוות, מיד מגיע. תן לי רק לגמור עם המרכזים, ואחרי זה אני אגיע לקצוות. אז זהו החול של כדור הארץ, וכתבתי בינתיים שזה סיליקון, סיליקון OR בחלקי שניים אינסוף פעמים, אבל כמו שהבחור, איך קוראים לך? איך? חגי ציין, אינסוף, אין כזה דבר אינסוף. מה זה אינסוף? הכל סופי. עכשיו, שהמולקולה הזאת הולכת וגדלה, הולכת וגדלה, הולכת וגדלה, באיזשהו שלב אתם רואים, נשאר, לכל חמצן יש חיבוריות אחת, ויש לנו גם אטומים חד חיבורים, למשל מימן, למשל ליטיום, וכך הלאה וכך הלאה, הם יכולים להפסיק את התהליך הזה של גדילת המולקולה ולחבר את הקצוות. ואז תהיה לנו מולקולה שנכתוב אותה ככה. במקום אין סוף אנחנו נכתוב N, כאשר N זה מספר גדול. אנחנו לא יודעים מה המספר, אנחנו צריכים לקבוע אותו בדרך ניסויית. היום אתם תראו איך עושים מולקולה כזאת, אבל השלב הבא, שכימאי עושה מולקולה כזאת, הוא צריך גם לקבוע את N. אם N זה 100, 200, 1000, 300, למולקולות בעלי גדלים שונים, תהיינה תכונות לחלוטין שונות. אז איך קוראים למולקולות כאלה? למולקולות כאלה, ענק, קרויות פולי, פה, פולימרים. פולי זה הרבה. מר זה יחידות. הרבה יחידות. העולם שלנו מלא פולימרים. במקרה הזה, הפולימר הזה זה החול שבונה את כדור הארץ ואת קרום כדור הארץ. ואנחנו לא המצאנו אותו, כבר באלף הרביעי לפני הספירה, הפניקים, מי גר היום במקום הפניקים? נכון. עכשיו, הפניקים ידעו לעשות זכוכית. חיזבאללה מתמחה בשטח אחר לגמרי. הפניקים ידעו, איך קוראים לבית חרושת לזכוכית בישראל? פניציה. זה על שמם של הפיניקים. הם ידעו לעשות זכוכית מחול. הם היו מבשלים את החול, אני אקרא לזה יצירת הזכוכית, הם היו לוקחים את, אני אכתוב כמו שהכימאים כותבים, סיליקון או שתיים, והיו מבשלים אותה עם תרכובת שלא למדתם איך לבנות, אבל זה לא חשוב. ועוד תרכובת שלא למדתם איך לבנות. זאת אבן גיר, וזה סודה לכביסה. ומה עושים עם סודה לכביסה? עושים כביסה. ומה אמר ירמיהו לעם ישראל הסורר? אל תחפשי לך בנטר נטרן. ואל תרבי לך בורית, אנחנו לא המצאנו כלום. מחממים, מבשלים, בישול, וקורה משהו, ואז מוסיפים תוספים, כל מיני תוספים. למשל, אם מוסיפים ברזל, מקבלים זכוכית ירוקה. האמת היא שהיום אנחנו די נתפעל שיש לנו זכוכית ירוקה. כשהמציאו את הזכוכית רצו דווקא להיפטר מהירוק ולא לעשות זכוכית ירוקה.
אבל אם נוסיף למשל גופרית או אטום מתחתיו סלן, נקבל זכוכית אדומה, זהובה, יפהפייה. אני אקרא לכם איך עשו אותה בימי האימפריה האשורית. יש עד היום רצפט, קצת מזעזע, אבל רצפט. אם מוסיפים את האטום עם ברון ואלומיניום, מקבלים פיירקס. ואם מוסיפים עופרת, מקבלים קריסטל. מי בא מבית פולני? יש הרבה קריסטלים. קריסטל זו זכוכית יקרה. עכשיו אני הבטחתי לכם לקרוא לכם איך האשורים היו עושים את זה. ובכן, זהו מרשם שכתוב בשפה האשורית, אני קורא אותו כאן באנגלית, זה מהמאה השביעית לפני הספירה, זאת אומרת לפני קרוב ל-3,000 שנה. זה באנגלית, אז תקשיבו טוב, זה גם אנגלית עתיקה, תורגם לאנגלית עתיקה. When thou, זה when you set out the plan of the furnace. מבשלים, כן? Plan of the furnace, לוקחים תנור, ומחממים אותו. You shall choose a favorable day. תבחר יום טוב. לא ב-13 לחודש. In a fortunate month. איזה חודש טוב. מהו חודש טוב? לא מרס, למשל. כן. While they are making the furnace, you shall offer the mineral unto the furnace. לוקחים את החול, מכניסים לתנור. You shall make a sacrifice before the embryos. מה צריך לעשות כדי שזה יצליח? להקריב עוללים ולהקטיר קטורת וכך הלאה וכך הלאה. איפה עשו את הדבר הזה? פה, בשכונה שלנו, איפה? נכון. מה, למי הקריבו שם? למולך. כן, למולך, לא, תראו, זה ברור שלא הקריבו עוללים כי הייתה להם תאווה לטלטל עוללים, להקריב אותם, להכניס אותם. המטרה הייתה לעשות דברים שרק נוצרים טוב בחסדי האל, ולכן צריך לרצות אותם. אז הרצפט היה ידוע, אבל לרצות את האל היה צריך לעשות בכל מיני טריקים. אז אני רוצה להגדיר לכם כמה זמן יש לי. יש לי עוד 7 דקות? 7 דקות, וואו. מלחיצים אותי החבר'ה. מה? לא אמחק שם. אני אשאיר את זה, כן. אני רוצה להגדיר, כל הזמן אנחנו בונים מולקולות, אומרים H2O, NH3 וכך הלאה. עכשיו בנינו מולקולה שהיא SiO2. לכל המבנה המולקולרי, נקרא בכימיה סטוי, גיאומטריה. מטריה. מטריה, אתם יודעים מה זה? זה למדוד. סטויכיו זה למדוד את היחסים בין מספרי האטומים. וזה היחס המספרי השלם השלם, הקטן ביותר בין אטומי המולקולה. אז למשל, במקרה של H2O, אנחנו בנינו וראינו שהוא H2O. יכולתי גם לכתוב H4O2, אבל זו לא סטוכיומטריה. אני צריך לכתוב את היחסים הכי קטנים. החיבוריות מאפשרת לכם ישר לבנות את הסטוכיומטריה. כאשר בניתי עכשיו את
את החול, אני רואה שהסטוכיומטריה היא 1:2. כאשר כימאי מתכנן ניסוי, הוא צריך לעשות אותו כך שהסטוכיומטריה בין המרכיבים תהיה נכונה, ואז הוא יקבל, בהנחה שהוא מקריב מספיק עוללים, הוא יקבל הכל בכמות נכונה. זה היחס המספרי השלם הקטן ביותר בין אטומי המולקולה. זה מה שלמדנו בחיבוריות. אנחנו קודם למדנו את זה, עכשיו אני מגדיר את זה, אבל הכימאים היו להם ניסויים מאוד פשוטים לקבוע סטוכיומטריה, וברבות הזמן יוהן ורחל יראו לכם ניסוי איך קובעים סטוכיומטריה בצורה מאוד פשוטה, ואיך מאמתים את יחסי החיבוריות. עכשיו אני רוצה להגיד מילה על מולקולות בעלות חסר אלקטרוני. יש אטומים שהחיבוריות שלהם, יש מספר האלקטרונים שזמין להם לחיבוריות הוא קטן, ואפילו אם הם ישתמשו בכל החיבוריות, הם לא יוכלו להגיע לנירוונה. ניקח דוגמה, ניקח בורון ואטומי מימן כנדרש. עכשיו, מכיוון שבורון הוא חלקיק תלת חיבורי, אני יכול להביא לו 3 מימנים שכל אחד מהם הוא חד חיבורי. ואני עושה קליק, ואני אצור את המולקולה BH3. כמה אלקטרונים יש מסביב לבורון? 2, 4, 6. כלומר, לבורון חסר זוג אלקטרונים. הבורון לא מאושר במולקולה BH3. הוא צריך להגיע לנירוונה, ולכן הדבר הראשון שהוא יחפש זה מולקולה אחרת, שיש לה זוג אלקטרונים שהיא לא משתמשת בו, והוא יתלבש עליהם ליצור קשר. המולקולה הזאת, שיש לה זוג אלקטרונים, היא למשל מולקולה שכבר בנינו, NH3. ל-NH3, יש זוג לא קושר. הבורון חסר לזוג. זה זוג לא קושר. אז אם לאחד יש והוא לא חסר, ולשני חסר, הם משתפים, ויש לנו מולקולה חדשה, קליק, שבה הזוג הזה עכשיו ישתף את הברון והחנקן בקשר ביניהם, ונקבל מולקולה חדשה שבה כולם בנירוונה. עכשיו, זה מה שקורה עם כל הצורונים המולקולריים שלא מצליחים להגיע לנירוונה. הם מאוד אגרסיביים מבחינה כימית. הם יחפשו מולקולות אחרות, או לקטוף מהם אטום, או להתלבש על זוג אלקטרונים שלהם. למשל, אם אתם, מה יש מסביבנו באטמוספירה? יש לנו קרינת שמש, קרינה מאוד חזקה, מסתובבות מולקולות כמו CH4 שבנינו, שיש לה אוקטט והיא מאושרת והכל, אבל כשהקרינה מכה ב-CH4, היא שוברת לה אחד הקשרים,
ואז אנחנו מקבלים CH3 עם אלקטרון לא מזווג. ה-CH3 הזה עם אלקטרון לא מזווג, הוא חומר מאוד אגרסיבי. הדבר הראשון שהוא עושה כשהוא מגיע לכדור הארץ, זה כל חומר שנמצא, הוא מנסה לקטוף ממנו מימן. הוא כותף, למשל, אם הוא כותף מה-DNA שלנו, הוא יכול לחולל מוטציה ב-DNA. החומרים הללו שאין להם אוקטט ומסתובבים סביבנו, נחשבים היום לגורם העיקרי לזקנה. כלומר, אנחנו עשויים מחומר, ואנחנו מתקלים מחומר שלא הגיע לנירוונה. וזהו. אני אפנה את מקומי עכשיו. כן. לפני מי? כן. טוב, את מתכוונת שהחול הוא גרגירי ולא איזה... אבל, כן, מה, את ראית פעם הרים, נכון? אוקיי, אז... זה נכון, כי בתהליך מולקולות כאלה, הן מצטרפות אחת לשנייה ויכולות ליצור מה שנקרא גביש, משהו גדול מאוד שהוא... אותו חומר, או שהן יכולות להיות גבישים מאוד קטנים. מה שאת רואה זה גבישים קטנים של חול. את המולקולה את לא יכולה לראות בעין בלתי מזוינת. הגרגירי חול זה הרבה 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 מולקולות ביחד כאלה. אבל אפשר לקחת ולעשות גבישי סיליקון או שניים נפלאים ביופיון. כן. תקשו בינתיים, אני אענה על שאלות, כן. נכון, אבל חסר לו זוג. חסר לו זוג, את זוכרת שבקליפת האלקטרונים של בורון, יש שתי קליפות, יש קליפה שמלאים שני אלקטרונים, אחרי זה קליפה שיכולה עד 8 אלקטרונים, אז בקליפה שלו הוא יכול להכיל 8 אלקטרונים. לא בעצמו יש רק 3, הוא יוצר 3 קשרים, אבל הוא עדיין לא מאושר, הוא יכול לקבל עוד זוג לקליפה. ולכן הוא עושה את הקשר הנוסף. כן. אחד האתגרים, הכימאים אוהבים אתגרים, למשל ליצור מולקולות כאלה שאפשר להחזיק אותם בבקבוק והם לא יעשו כלום. אבל בשביל לעשות את זה, במקום מימנים על הבורון, את צריכה לשים קבוצות ענקיות גדולות שיגנו על הבורון ולא ייתנו לו להיות חשוף. ואז את יכולה. ככה אנחנו יודעים על הצורונים הללו. היום אנחנו יודעים על כל צורון שאת יכולה לדמיין, שאין לו נירוונה, אנחנו יכולים לחקור אותו על ידי כך שמגינים עליו, או מקררים מספיק ככה שהוא לא יכול לזוז. כל, אפילו עם ה-DNA שלנו. כן. אפילו אם אין לו, כי הקליפת האלקטרונים שלו יכולה להכיל 8. צריכה להכיל 8 כדי להגיע לסיפוק, לנירוונה. זה עיקרון האוקטט. כן. לבורון אמרנו יש חיבורית 3 ויש לו 2 שהוא לא משתמש, ואז ככה זה עוזר לו להגיע בכל זאת לא, יש לו 2 שהוא לא משתמש, הם נמצאים בקליפה פנימית, הוא גם לא יכול להשתמש בהם. וזה מה שאפשר לו להתחבר ל... בגלל שהוא יכול להגיע עד 8. אבל מה עם מולקולות שיש להם סך הכל נניח, כמו מימן? תהיה להם בעיה. נכון? לפעמים מאוד קשה לספק את האוקטט עם החיבוריות שלך, למשל ליתיום. החיבוריות שלו היא 1. עכשיו, אם הוא ייצור ליתיום 2, אוקיי, הוא סיפק את החיבוריות, אבל הוא עוד יכול הרבה מאוד אטומי ליתיום. ולכן ליתיום 2 זה לא מולקולה יציבה, במקומה יש לך ליתיום מתכתי, שמורכב מאין סוף אטומי ליתיום, שקשורים אחד לשני, והם מרווים את האוקטט של הליתיום. אז
גם זמן לשאול שאלות על זה, ועל דברים שאנחנו נתרגל אותם. אוקיי, אנחנו בסדר? אוקיי. טוב, אז... אוקיי, אז צריך, אנחנו נבנה היום את המוליקולת זרוחית, נעשה זרוחית עם אחרי, אבל ואתה צריך קצת לפיקוח, צריך זה, אז אני רוצה רק ארבע שניות כזה לעשות איזה משהו איתכם, להתחמם קצת, אבל אני רוצה שכולם ישימו את הידיים כזה כמו אני, כולם כזה, ככה, כן? עכשיו תראו, אתם זוכרים על הקיראליות שאני מתנסות שאני יודע בהתחלה עם הידיים, אולי נעשה משהו, ואני סובב את הידיים, סובב את הידיים, ‫אם את הים כאלה, עכשיו סוגרים את זה ‫טוב, טוב, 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 אוקיי. ‫גם אתה יכול לעשות את זה, ‫כן, אני אומר את הקרקע, אוקיי. ‫כולם פה בסדר, עכשיו תראו. ‫צריך כוח, תעשו בדיוק כמוני. ‫אחד, שתיים, שלוש. ‫לא, לא יכול, לא. ‫בסדר, אז נתחמם קצת. ‫אז כדי להתחמם צריך לעשות זרוחי. ‫אוקיי. ‫אז לכם. ‫אז אתם רואים שם? מחליפה את החום, כאילו? אז החומצה עושה את האפקט של החום. החומצה בדיוק היא גורמת לדחיסה הזאת של החלקיקים, היא גורמת להם להתקרב מספיק מספיק קרוב כדי שייווצר קשר סיליקון או סיליקון, וזה מה שאנחנו צריכים כדי לקבל זכוכית. אבל אין השפעה של החומצה, היא לא מתחברת איזשהו, היא גם החומצה מוקבת מהתומים. נכון, אז בואו נראה. אין טוב כמראה עיניים. עכשיו אתם תמחלכו בעצמכם. אוקיי. טוב, אז מתחיל? כן, אוקיי. אמרנו צבע. צבע זה
אפקת הצבע, חומר אורגני. אוקיי, נתחיל, נוסיף לכל אחד מהחומרים שלנו, קצת צבע שיהיה מעניין. אוקיי. בינתיים הכלים הם ריקים. אוקיי. אז אני מתחילה עם מי זכוכית. מי זכוכית אלה מים שמכילים את החלקיקים האלה, אוקיי? שזה חלקיקים קטנים שלקחו חול ובישלו אותם, את החול, וקיבלו את המולקולות הקטנות האלה, שהם ישמשו המונומרים, אלה שירכיבו את הפולימר. אוקיי, אז בבקשה, המים האלה הם קצת צמיגים. אוקיי, אז אני מודדת כאן כמות ידועה. זה החול בתוך זה שאתה חול. כן, זה בעצם אפשר לקרוא לזה... זה חול נוזלי. חול נוזלי, מי חול. כן. תראו, החומר האורגני שאני הכנסתי נותן צבע בהתאם לחומציות שהוא נמצא בה. החומציות הזאת, לפי מה שהחומר הזה יודע לגלות, החומציות היא כאן מאוד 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 בסיסית. אני מוזגת את זה בכלי. הנוזל הזה הוא מאוד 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 צמיג. אוקיי? יש. עכשיו אנחנו... נפעיל את המכונה שיודעת לעשות משהו מצוין מאוד, מאוד חשוב לכימאים. כן, המכונה הזאת מערבבת. יש בפנים פלטה, אוקיי? יש כאן מגנט, אוקיי? והמגנט מסתובב כי הפלטה מפעילה עליו כוח, כוח מגנטי. אז הנה יש לנו מגנט מסתובב, ואנחנו צריכים קצת מים. איפה הכלי של המסורת? אוקיי, אנחנו נמדוד כאן, גם כדי קצת לשטוף את הכלי, אנחנו לא רוצים שישאר לנו זכוכית בתוך הכלי. אוקיי, יש לנו עוד, יפה, שמוצא בסגול. אוקיי, אמרנו מוסיפים חומצה, בואו נוסיף את החומצה, נראה קודם כל מה הצבע של החומצה. והוספנו שם את המולקולות, החומר שיודע לשנות את הצבע שלו, שהוא גם נקרא אינדיקטור. אותו חומר. כן, ראיתם? זה החומר האורגני, הוא הצבע. אחד במצב חומצי ואחד במצב בסיסי. אוקיי, זה לא הצבע של זה. זה חומצי, זה בסיסי. אוקיי, החומציות היא כאן שונה. אוקיי, שימו לב טוב, טוב. עכשיו תראו טוב. כן, מי שיושב קרוב... ותסתכלו טוב, איך מתנהג את המגנט שמסתובב פה ובתוך ה... אוקיי, מוכנים? עכשיו מתחיל להיווצר את המולקולה ליד ליד. חלקיקים מתחילים להתקרב, יכולים להתקרב. מה זה? נגמר אז... הסטירר. הסטירר. הסטירר, המגנט התקלקל בה. בוא ננסה להדליק אותו מחדש. לא הולך. רגע. קשה לו. קשה לו, הוא לא מצליח לסדר. כל הכלי הפך להיות מוצק. וואו. ומה אומרים על ג'ל? הוא לא נוזל. אוקיי? בעצם אנחנו קיבלנו כאן מולקולה אחת גדולה. כל המולקולה הזאת, זאת בעצם המולקולה אחת של כלי שלם, שהיא בנויה מאטומים של סיליקון, אור סיליקון, אור סיליקון. אם אנחנו, אם אני אגע בכפפות כמובן, אז אני ארגיש, אתם תראו שזה קצת רטוב, אפשר לראות את זה על הדפנות של הכלי, אני תכף אעביר את זה ביניכם. למה הוא רטוב? כיוון שהוא היה במים, אז הוא סופח בתוכו הרבה מאוד מים, והקצה של כל הכלי, זאת אומרת, איפה שאנחנו בקצה, יש בעיקר מימנים, נכון? כי זה מה שהכלי, זה מה שהיה מלכתחילה, היה לנו הרבה מים פה, ולכן הסוף של המולקולה, הוא בעיקר יהיה קבוצות של OH. אוקיי, בואו נגב את הכלי. אז זה זכוכית עכשיו בעצם? זאת בעצם זכוכית. מולקולה אחת. כן. מולקולה אחת של זכוכית. זה פולימר. אוקיי, יש לנו כאן פולימר שהוא רשת. זכוכית צבועה. והוא ג'ל, אוקיי? אנחנו נראה תכף עוד סוגים של פולימרים. אוקיי, נגב גם פה. ואתם יכולים להעביר את זה? לראות. כן. תשתדלו לגעת בתפתית של הכלי, אנחנו נסתכל, לראות לשלומו של הסטירר. זה רטוב, אבל זה לא כזרוכית, כי זה רטוב. אבל אם אנחנו רוצים לקבל לעשות זרוכית, מה צריך לעשות? לייבש, לייבש. אחרי ייבוש... אחרי ייבוש, תראו מה קיבלנו.
זה הכנו אתמול, בדיוק באותו אופן, והכנסנו לתנור. יכולים לראות. באיזה טמפרטורה זה... יש כאן מישהו שמפקפק שזה זכוכית. זה בהחלט זכוכית. אפשר להעביר את זה. אוקיי, בתוך הכלי, מה שאני רוצה להראות לכם, שברגע שהכלי מתייבש, ברגע שהזכוכית מתייבשת, כל המים עוזבים את הפולימר הזה, והוא מתכווץ. הוא מאבד משהו כמו שמינית מהנפח שלו. הוא מתכווץ לשמינית מהנפח המשפט. אפשר לגעת? עדיף שלא, עדיף שלא. כן, זה עדיין יש חומצה. כן, זה לא... כן, בכל מקרה מי שנגע בזה, שתוק ידיים, אחר כך אנחנו אוכלים צהריים. היבש כן, אבל... וזה לא כל כך טוב לאכול צהריים בכימיה. אוקיי. זה התכווץ לבד גם אם ישאירו את זה לפומיים להתעדות? כן. זה מאוד מאוד, שאלה מאוד חשובה מה שאת שואלת. אם אני אשים את זה בחוץ, זה בעצם יאבד את המים בצורה מאוד מאוד איטית, ואז הנפח, כל הנפח של הכלי, של החומר, לא יקרוס. הוא יכול להישאר מאוד מאוד נצבובי, מאוד מאוד כזה גדול, אבל אם אני אכניס את זה לתנור, המים בורחים נורא מהר, וכל המולקולה בעצם קורסת. כל הנפוביות קורסות על עצמם. אוקיי, אז יופי, אנחנו יודעים לייצר פולימר של סיליקון. זה מולקולה אחת בתוך 500. כי הם התחברו אחת לתוך השנייה. אם זה היו, אם זאת הייתה מולקולה יותר קטנה, אז היינו רואים את זה בתור נוזל או בתור תמיסה, כי יש שם הרבה מים, אבל הקשרים האלה שיש בין כל האטומים שם, הם רואים את זה להיות קבוצה. זה חומר שעשוי ממולקולה אחת. ולכן, את יכולה גם לענות לו שאת היית יכולה לנסות לקבוע אם זה מולקולה אחת או הרבה מולקולות. שונות בגודלן, באופן עקרוני. בהחלט. כן. אני מדברת מניסיון שלך. אוקיי. זה סוג אחד של פולימר, מנוי על ידי סיליקון. כן. אבל אפשר לעשות כל מיני פולימרים. אחד הכי נפוץ שיש זה פולימרים שבנויים על ידי, עשויים על ידי פחמן. ויש לנו את זה, אנחנו חיים את זה כל יום. הבקבוק הזה, זה פולימר עם פחמן. הרצפה זה פולימר עם פחמן. גם הבגדים זה פולימר עם פחמן. גם זה פולימר. האור שלנו זה גם סוג של פולימר. כל הדברים, הטלפונים, כל הדברים שיש לנו עשויים פולימרים ופולימרים עם פחמנים. אז איך נוצר את הפולימרים האלה? באותו עיקר מאוד חשוב. חיבור בין פחמן לפחמן, וזה נוצר שרשרת. יש איזה מקרה שאתם מתחיים את זה, בחיים של כל יום, מה לעשות את זה? בישול, זה היה המקום הכי טוב. אז בוא נעשה בישול, הבאתי את התנור, הוא לפחות את השיח. יש לי פה משהו שאפשר לדמיין, אם אנחנו רואים את זה מיקרוסקופי, אם אנחנו מצליחים להיכנס בתוך החומר ולראות איך, מה מולקולת פולימר? זה כמו ספגטי, הנה. אבל רואים פה, בוא נראה. אם אני לוקח את הספגטי, הוא יכול להתנהג כמו פולימר פשוט, נכון? הוא בעצמו פולימר. הוא בעצמו פולימר, אבל אתם רואים שאם אני תופס אחד, אז זה לא מרזיק, כאילו, זה נופל, יש כל מיני תכונות כאלה. ואם אנחנו לוקחים את הפולימרים פה, זה לא מתפרק, זה קשה. זאת אומרת שמה? הספגטי מורכב משרשראות שהן ארוכות, נכון? והן לא מחוברות אחת לשנייה. הן אולי יכולות להסתבך אחת בשנייה, אבל אפשר להפריד אותן, נכון? זה מין שרשראות, הן נקראות שרשראות ליניאריות, כן? שהן ישרות, הן קווים ישרים. ולכן הן יכולות כל הזמן לשנות את המיקום שלהן. ואם אנחנו מסתכלים על פולימרים אחרים, הם גם יכולים להיות נוזליים. אין שום דבר שמקשר בין השרשראות. כשראינו קודם את הסיליקון או סיליקון וכך הלאה, אז בין השרשראות של הפולימר הזה, היו קשרים קובלנטיים, קשרים מאוד חזקים שאי אפשר לנקות. ואילו כאן, ביניהם, יש קשרים חלשים, אולי יש דבק מהשמן, אבל הם קשרים חלשים. הנה יואן יראה לכם עכשיו, נוזל פולימר. שמכיל שרשראות מאוד מאוד ארוכות, יותר ארוכות מזה. יש מעל 100,000 אטומים בכל שרשרת. וזה נוזל, ולא כל נוזל. שקוף הוא מים, צריך לדעת את זה, מאוד חשוב.
וצריך את מה שנקרא מצרף, משהו שעושה את הקישור בין השרשרות האלה, בין הספגטי האלה, כדי שזה יהיה קשיר. אז אנחנו נצטרף למישהו, מישהו רוצה לעשות את הניסוי הזה, לא מסוכן, כן? בואי. אפשר לשאול שאלה גם על הדרך? כן, בטוח, בוודאי. נכון שכאן יש את הסוגריים? כן, כן. זה גם חצי? לא כולם כמו שעשית מקודם, נכון שעשית שזה היה לכם קשה? לא, זה האלמון שחוזר כל פעם על עצמו. זה לא חצי, זה לא חצי, זה לא חצי, שאלה טובה. אבל בוא נרשום קודם כל שזה לא מים, שבמקרה לא נתקבל. אנחנו עוד נלמד על פולימרים עוד פעם. הנה זה, סיסי. גם על הלבין, סיסי. צריך... אלו? זה קצת הגזמה, לא? לא, זה לא חצי. צריך לסגור את זה. יאללה, קצי, זה לא מים. אוקיי, זה לא מים. משקפיים. אוקיי, משקפיים. וכאן... כפות. כן, המידה שלנו. תודה רבה. נוציא קצת צבע כדי שיהיה לנו קצת משהו. אנחנו שמים בתוך הפולימר הזה צבע. שמנו צבע. ועכשיו אנחנו נשים חומר שיודע לחבר בין השרשרות האלה. בין השרשרות האלה. אתם רואים שאם אני מסתובב, אני יכול להסתובב עד מחר, לא יקחיקו. אני פשוט מסובב את הנוזל, את הפולימרים, כמו שאני מסובב פה את הספגטי בתוך הסיר. לא יקחיקו. ברגע שאני מוסיף את המצלב... מה זה? את המצלב. חומר אחר שיבוא. חומר אחר שיעשה את הקישור בין השרשרות. אני מוסיף. הוא מתרחק. ושל מה הבאת את הדבר הזה לך היום? מה? כדי שתעשה עבודה מאוד מאוד חשובה. אנחנו עושים כפות של חלוק. כפות, חלוק. אוקיי. מה שאני אעשה, את יכולה לתפוס את זה? תקראת את הכלי וסובב את הכלי פשוט. התפקיד שלך זה להיות הסטירר שלנו. הסטירר שלנו, כן, זהו. את קוראים לך? סטירר שלנו, טלי. טלי, נעים מאוד. אוקיי, אז... תסובב את זה, ואל תפסיקי פשוט, אוקיי? ואני שופך את זה בכלי תפקידי. וגם אם זה מתחיל לעשות התנהגות קצת יותר קשה, תמשיכי. טוב, אני שופך. תמשיכי, תמשיכי, תמשיכי. אופה. תמשיכי, תמשיכי, תמשיכי. חלק זה בכלי, למה את מחזיקה בכלי? זה נהיה טרנד כזה. זה נהיה קשה, אה? קשה לה כמו שהיה קשה לסטירר. תמשיכי. עוד, עוד, עוד. ונדות. נראה שזה מספיק. ונדות. יש עוד. יש עוד, יש עוד. אופה. אני אוסיף עוד טיפה לזה, שהכל יהיה נפוס. נשאר. אתם מוסיפים מצלב, כל השרשרות שהם לא היו קשורים, קשורות, סליחה, הם מתחילים מקשר אחד לשני. זהו, אני חושב שזה מספיק. עכשיו תשתי. ועכשיו, זהו, גם אני. עכשיו, נוציא את זה. אוקיי. ככה. כנראה, אני יודע. הנושא השמיני. אתם רואים את הג'ל הזה. אוקיי. אפשר לגעת? זהו, אז יש כל מיני תכונות מעניינות פה, אתם רואים שהג'ל נוצר פה. זה יורד יותר מהר. נכון. זה לא יורד כל כך מהר. למה? אחד, השרשרות כאן הרבה יותר ארוכות, ושתיים, הן מחוברות בין לבין. כל אחת שהיא צריכה לזוז, היא צריכה להזיז גם את הזאת של ידה ואת הזאת שמצמולה וכך הלאה. אוקיי. ועוד דבר מעניין, שלעומת הזרוחית שיצרנו פה קודם, אם אני שובח זרוחית, מה יקרה? אפשר לשעזר ולעשות שוב? אי אפשר. כי הקשרים, אני נותן להם את השם, אבל זה קשרים מסוג קובלנטי, אומרים את זה. זה קשרים קשים, ואם שוברים אותם נגמר, זהו, אתה לא יכול לעשות שוב. פה הם, הסוגים של קשרים הם יותר חלשים, זאת אומרת שהם אפשר, אם אני חותך אותו ואני חוזר, תראו את זה, בום, זה מתקשר שוב.
הכל חוזר להיות מוצק. הכל חוזר להיות מוצק, אחד. רואים? זה אחד מהתכונות שאפשר לעשות עם זה. תודה רבה. תודה רבה. בוא תראה לנו איזה תכונות יש לתכונות. תראה לנו את האלסטיות שלהם. את האלסטיות שלהם? שאלה. עם זה? אנחנו נסיים את החלק הזה וניתן לשאול. את האלסטיות? את האלסטיות. אבל עם ה... לא עם זה. גם לזה? גם לזה זה קשה, רואים את האלסטיות, אבל עם השני חפקה. אוקיי. רואים שאם אני מושך את זה... זה חוזר. אני לוקחת לך חתיכת קדמה. הנה. אם אני מושך את זה, יש מין גבול. אם אני מושך מאוד טיפונת, ואני משתחרר, זה חוזר על עצמו. כמו קפיץ פשוט. אבל יש מין גבול שאני... זה נקרא... אזור אלסטי, כמו קביץ, אם אני מושך, זה חוזר להיות כמו המצב התחלתי, סליחה. אבל אם אני מושך יותר מדי, רואים פתאום שאני לא יכול לחזור. הנה, אתם רואים את זה? יש את זה גם פה, מתחת, אתה רואה. כמו נזלת. גם נזלת זה פולימר. זה סוף, כן. בצורה, זה אפשר לחזור במצב התחלתי. אז זה מה שנקרא מצב קלסטי, זה כמו שיש לכם קפיץ בידיים ואתם מושכים אותו יותר מדי והוא לא יכול לחזור. אז זה אחד מהתכונות של הפולימרים. עכשיו נעשה משהו אחר. כן. אוקיי? שנראה את התכונות האלה יותר טוב. כדי לעשות את זה, אולי נעשה קצת קסם. אתם עושים קסם? כן. אוקיי. אמרתי קודם, שלא כל נוזל שקוף ומעין, נכון? אוקיי. אז בואו ננסה את זה. יש לי פה... כולם מגיע את המשחק הזה. יש לי כוסות? סלף? ויש לי? וודקה. המשחק, מי מכיר את המשחק עם הקלפים? איפה הקלף? שני קלפים שחור או אדום, וקלף שחור, ואיפה הקלף? אז זה אותו דבר עם המים פשוט. אז אני לוקח את המים, ואני שם נגיד בכוס אחד. אוקיי, יופי. עכשיו, תגידו, איפה המים פה? איפה את המים? איפה את המים? צד ימין. צד ימין? בואי נבדוק. יפה מאוד. אז אני חוזר שוב. אוקיי. אני חוזר שוב. עכשיו המים פה. מוכנים? איפה המים? באמצע. באמצע? בואו, חבר'ה, אתם חזקים. אפשר לעשות עם זה עם כסף עכשיו, נכון? אתם טועים ש... אוקיי, עכשיו המים פה, בסדר, אז אני מגיע, הופ! איפה המים? ימין. טועים? המים לא פה? המים לא פה? אז צריך לדעת שהמים נעלמים. אין כלום. אין מים. אין מים. דבר בנה. אז איך חושב? בגלל שזה כל כך קשה עם שלוש כוסות, אולי נעשה את זה עם כוס אחד. אז אני שם את זה פה. אוקיי, ואני שופר את המים פשוט. ותגידו איפה המים. לא, אז אני מכסה את הסוד. אולי זה... אני אקח את זה. זה ריח, כולם רואים? כן? אז אני אעשה מסך ככה, ואני שופר את המים. לא, אולי אתם תגידו שאני אקח את הכוס וזה, את המים וזה, אז אתם יודעים מה? אני שם את זה בתוך כלי גדול, שזה יהיה קשה, ואי אפשר לגנוב את המים. בסדר? אז אני מכסה ככה. לא, אולי יש ערוך גדול או משהו כזה, אז אני אומר לך, זה ככה. אוקיי, אני מכסה את הכל פה. אבל אני לא כבכלום, אין לי שרמולים בכלום. אני לוקח את המים, את הכוס פה, ואני שופר בפנים. מוכנים? עכשיו השאלה, איפה המים? אתה רוצה לראות, אה? איפה המים? בפנים?
קודם כל שומעים את המים. בוא, תמיד פה. נו, אז הנה המים. שומעים את המים, הנה המים, כן. כן. אבל השאלה היא, טוב, השאלה היא, עכשיו איפה הכוס? הכוס נעלם, חבר'ה. אז יש שאלה, נו, איפה הכוס? יודעת איפה הכוס? לא יודע, אתה? הכוס נעלם, לא? ופה, איפה הכוס? לא בשרבולים? לא, לא פה. אולי תנסי. תנסי. יש כאן איזה משהו, תכף נדוג אותו. הנה, זה אופלה, אני אקח את זה עוד. אופלה. יפה. מי שחסרה כוס? הנה הכוס. זה הכוס. עכשיו אתם רואים, מה זה הכוס? מה זה הכוס? אפשר שהכוס יהיה ככה? אז אנחנו נגלה לכם את הסוד של הקסם הזה. אתם רוצים את הסוד? כן, וואלה, אתם רוצים את הסוד? כן. לא נאמרתי. יום גלי, אם אתם לא רוצים סתם, אתם רוצים את הסוד? כן. יפה מאוד, אז אני אגיד לכם. אוקיי, איזה התלהבות פה בעניין הזה. אז אוקיי, אופלה. אז מה אנחנו נעשה? אנחנו נגלה עם השיעוש עם כוסות. הנה, שהכל שקוף. ומה שאני לא רואה, שאני לא... הראיתי לכם שאני שם מין חומר. זה גם חומר פולימרי, שאם אני מוסיף אותו בפנים, יש את התכונות של מה, רחלי? של תפיחה, של ספיגה. ספיגה. אז אני מוסיף כמה טיפות פה בפנים, ואין אף אחד יודע שזה נמצא פה. ההפקה הזאת היא בעצם פולימר מאוד מאוד מקופל בתוך עצמו, אשר שרות סגורות הוא במצב מוצק, אבל ברגע שמוסיפים... ואני לא אומר שיש את ההפקה בפנים, ואני אומר לכם שהכל ריק, אבל זה לא, אני קצת משקר פה, יש פה הפקה. אני משחק איתכם, אני לוקח מים פה, ואני שופך מים, ואני אומר לכם, חבר'ה, עכשיו, איפה המים? כולם אומרים, באמצע, כל הכבוד לכם. אז אני שופך פה. ואני אומר, עכשיו, איפה המים, חבר'ה? אז כולם אומרים, כל פה, באמצע, פתוחים, כן, באמצע. עכשיו אני שופך בתוך ההפקה, בתוך הפולימר הזה. ומרגע שאני שופך אותו, הוא נהיה מוצק. למה? כי המים נספגים בתוך הרשת של הזה, וזה גורם להיות קשה. כאילו, מוצק כזה קשה מקשה, ונגמר. זהו, הוא תפוס בתוך הכוס. זה בדיוק מה שאנחנו משתמשים בטיטולים של ילדים. כדי שהנוזל לא ייפול, משתמשים את זה. מי שרוצה לעשות את זה בבית, הוא יחתור כמה טיטולים, ייקח את החומר הזה וישים מים וזה אותו צורה. ועכשיו אני אומר, נו חבר'ה, המים נעלמים, אין מים, נו כלום, אין נגמח. וזה הסוד, ואם אנחנו רואים פה, זה מה שקרה. בכוס. המים פה, ורואים, אפשר לצאת, הנה. רואים את הפולימר הזה, שהוא כאילו פולימר עם מים בין השרשרות האלה, שהוא תופס את המים פשוט, והוא נותן לו לצאת. זה אחד, אבל מה איפה הכוס עכשיו, חבר'ה, נו? אתם יודעים איפה הכוס? אמרתי בהתחלה ולא הקשבתם, לא כל מים שקופים הם, לא כל נוזל שקוף הוא מים. אז לקחתי חומר אחר, שגם הוא שקוף, שנקרא, אתם מכירים את זה, זה נקרא אצטון. לא מכירים אצטון, נכון? אבל ככה, אם אני לוקח את האצטון פה, שיש בתוך הכוס הזה, ששפכתי עליו, שיחקתי איתכם קצת, שמתי את הכוס בפנים, בתוך הכוס, ואיפה הקרטון הזה? וכיסיתי עם הקרטון. אבל לא רואים. עכשיו אני שופר את זה בפנים, ואני אומר, נו חבר'ה, איפה המים? יש לי רק כוס אחד. אז אני שופר את זה, ותראו טוב מה קורה. הכוס מתחיל להתמוסס בתוך האצטון. ואם אני שופר, אתם שומרים אותו, נכון? אז אני מערבב קצת עוד טיפונת, ורואים שהכל בפנים. אז הכוס נעלם עכשיו, אבל אם אני יוצא, אני יוצא את הכוס אמת. אבל הכוס בצורה, הופלה, לא באותה צורה, הכוס אחרי שהתמוסס בתוך האצטון. אז הוא נעלם בעיקרון, מבחינת הקסם. אבל זה גם כימיה. כמו שאמרתי לכם, קסמים זה כימיה, אבל כימיה זה לא קסמים. ואפשר לראות את התכונות שלו, את התכונות של אלסטיות. אם אני מושך אותו, הוא חוזר. אתם רואים? הוא חוזר לאט לאט. אבל אם אני מושך יותר מדי,
רואים את השרשרות האלה? אז ככה עושים מסטיק גם? זה כמו מסטיק, אתה רוצה לאכול? לא. זה אותו דבר, מסטיק זה אותו דבר. ממש בדיוק. ורואים שזה עבר דבר כזה, וזאת התכונות של הפולימרים. מה קורה אם אתה שם את הפולימר הראשון בתוך הציטה? אם אני שם את הפולימר הראשון... זה מה שנוצר, זה מה שקיבעים. הראשון בתוך הזה זה כבר דבר אחר, כי יש סולבנט לכל פולימר. יש סולבנטים, נגיד, יש דברים ממיסים, שממיסים את החומר. מים יכול לנמס דברים או סטות. כאילו, לא כל פולימרים מתמוסס בכל סולבנט. יש סולבנט שלא מתמוסס בכלל. או צריך חימום לפעמים, או צריך... אבל במקרה הזה, עם פוליסטירן, זה לא עובד עם כל הכוסות. אתם תראו לנסות אם יש את אותם בבית. אבל עם פוליסטירן, זה מתמוסס בקלות, ואתם רואים שזה נופל בפנים, וכאילו, באותו רגע, שפכתי את זה הפוך, הנה, זה מתחיל, זהו, זה מתחיל להתמוסס ליד, ליד, ליד. אוקיי. חבר'ה, תודה רבה. אנחנו התחלנו עם מי חול, זה כבר, זה בעצם חול שעבר בישול באיזשהו חומר אחר שפירק את החול לחלקיקים שמרכיבים אותו, אוקיי? כי החול הוא בעצם כבר פולימר. אז אנחנו באנו ושברנו בבישול הראשוני, כן? בחברה שסיכרנו את הכימיקל הזה, שברו כמה מהקשרים כאן, ואז נשארנו רק עם מולקולות של סיליקון עם שלושה חמצנים. אוקיי? וכל מה שאנחנו עשינו בניסוי זה לקחנו את המולקולות האלה הנפרדות וגרמנו להם להתקרב אחת לשנייה. איך? על ידי החמצה, על ידי מוספה של חולצה. אז המי חול בעצם זה כבר לא פולימר? זה כבר, זה כבר לא פולימר. עם הזמן, אם אני אחכה, אם אני אשאיר את הכלי פתוח, לאט לאט זה יקרה. החולצה גורמת את זה לקרות יותר מהר. אוקיי, עוד שאלות לגבי מה שראיתם היום? אוקיי, אנחנו נתחיל את התרגול הראשון, כן. אי אפשר להשתמש בזה נגיד, להעלים כל מיני פלסטיק, עושות חד פעם, נראה? יש בעיה, כי חומר כבר לא נעלם, תמיד עובר טרנספורמציה. אז השאלה היא, האם מה שזה עבר טרנספורמציה, האם זה יותר טוב או פחות טוב? אולי אני תטפל בה. פוליסטירן הוא עמיד ב-90 מעלות, בגלל זה משתמשים בו לשתייה חמה, אבל ל-90 מיליון שנה. אוקיי? בסביבה. אז יש לזה משמעויות, בהחלט יש מקום לדבר על זה, אבל אנחנו נלך כמה צעדים אחורה, ואנחנו נתעסק היום בטבלה המחזורית, וזה חיבור של מולקולות, וככה. אוקיי, אז בואו נתחיל עם הטבלה המחזורית. הטבלה המחזורית זה הכלי של הכימאי, הכלי הכי בסיסי שלו. מה אנחנו עושים פה? זה אנחנו משתמשים בשורות של הטבלה ובעמודות שלו. אז מה מסמנות השורות? סליחה? השורה בתוך שורה היא נקראת מחזור. נכון? כי באורך השורה אנחנו רואים שהמספר האטומי הולך וגדל. נכון? זה איזשהו מחזור של אטום. מה לגבי העמודות? מספר אלקטרוני ערכיות, אנחנו בעצם מאגדים אותם בתור משפחה. אוקיי? אנחנו נראה שיש, למשל, העניין הזה שמספר אלקטרוני ערכיות זה מאפיין איזושהי משפחה של חומרים בטבלה. יש עוד תכונות שמאגדות אותם. באמת, מספר אלקטרוני ערכיות זה דבר ראשון שעולה מאוד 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 שימושי להשתמש בו. אז בואו נשתמש בטבלה המחזורית כדי להפיין כל מיני אטומים והקישוריות שלהם. אוקיי, בואו ניקח לנו את אטום הזרחן שראינו אותו גם היום בתחילת השיעור. אוקיי, אטום הזרחן מצוין באות פי. אז דבר ראשון, בואו נסתכל על הטבלה. תביאו את הטבלה לכל שיעור, אתם צריכים ללמוד איך להשתמש בה.
אוקיי? זה הכלי שלנו. מה מספר האטומי? שבע, אחד? חמש עשרה. אוקיי, מה זה אומר לנו חמש עשרה? חמש עשרה אלקטרונים. אוקיי, מה מספר הפרוטונים? חמש עשרה. פרוטונים בגרעין, יש לנו 15 פרוטונים. מה מספר האלקטרונים? גם 15. אבל האם כל 15 האלקטרונים של האטום הזרחן ו-15 הפרוטונים שלו רלוונטיים? אם אנחנו רוצים לבנות מולקולות, כמובן שהם רלוונטיים, אתם יודעים את הזהות של האטום ותכונות נוספות שלו, אבל אם אנחנו רוצים לבנות מולקולות שעשויות מאטומי זרחן, כל מה שאנחנו צריכים זה מה? את האלקטרונים שנמצאים ברמה החיצונית שלו. אוקיי, אז איך אני יכולה לדעת כמה אלקטרונים יש ברמה, בקליפה האחרונה של זרחן? אוקיי, בעצם אני שואלת מה מספר אלקטרוני הערכיות, אלה שמעניינים אותנו בכל הנושא של קשירה כימית, אוקיי? אני מסתכלת על העמודה, אוקיי? באיזה עמודה הוא נמצא? שלוש. עמודה בעמודה? חמש. אפשר לחשב את זה גם, נכון? סליחה? אפשר לחשב את זה גם, נגיד לעשות 15 פחות 2 פחות 8? כן, אבל אז אנחנו מגיעים לאטום סיליקון. ואנחנו מגיעים לאורניום, ואנחנו מגיעים לאטומים ולרוביטיום. אוקיי, אז אנחנו נעשה את החישוב. לא, אנחנו לא צריכים את זה, יש לנו טבלה, היא תמיד לפנינו, אנחנו מסתכלים על העמודה, ואנחנו יכולים בעצם לשכוח מזה שזה 15 פרוטונים, מזה שזה 15 אלקטרונים, פשוט להסתכל באיזה עמודה האטום נמצא. אנחנו יודעים שאולי האטום הזה יהיה יותר גדול אם יש לו יותר אלקטרונים, שכך הלאה, יש תכונות שזה חשוב, אבל מבחינת הקשירה, אנחנו, כל מה שאנחנו צריכים לדעת זה איפה נמצא האטום, באיזה שורה ובאיזה עמוד, אוקיי? איזה עמודה? מספר האלקטרוני הערכיות שלנו הם 5. אוקיי, אז בואו נצייר לנו את אטום הזרחן, הוא מצויר פה, נצייר לנו 5 אלקטרונים, אוקיי? 5 אלקטרונים. ואז אנחנו רוצים לדעת כמה חלקיקים, או בעצם מה תהיה החיבוריות שלו. החיבוריות שלה, או שלו, הולכת לפי כלל. איזה כלל? כלל האוקטט. אוקיי? כלל האוקטט. אטום הזרחן שואף להגיע ל8 אלקטרונים. כן. כל הקליפות מהשנייה הן 8? כן. זאת אומרת, אנחנו מסתכלים על אטום הזרחן, רואים בקצה שלו. בקצה שלו יש איזשהו גז אציל. לגז האציל הזה יש 8 אלקטרונים. זרחן רוצה להיות כמו הגז האציל שנמצא בצד ימין, בסוף הטבלה. תכף אנחנו נדבר על זה, מה קורה כשיש כלל דואט, או כלל של 2 אלקטרונים, אוקיי? אבל במקרה של זרחן, בכל שאר היסודות חוץ ממימן, אוקיי? הם כולם שואפים ל8 אלקטרונים, כולם שואפים להיות כמו הגז האציל שנמצא בסוף השורה. אוקיי, אז כלל האוקטט, כמה אלקטרונים חסרים לזרחן? בעצם חסרים לו 3. חסרים 3 אלקטרונים לאוקטט. אוקיי, זה לא, אני לא מגיעה את זה בגלל האוקטט, אני משתמשת בו. אז נרשום את זה בצורה הזאת, לפי כלל אוקטט, חסרים 3 אלקטרונים כדי לקבל אוקטט, ואז יהיה קישוריות של 3. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו יכולים ליצור, תנו לי דוגמה, זה מולקולה שאטום הזרחן יכול ליצור. PH3. יופי של מולקולה, PH3. לא כדאי להעביר. לא כדאי להריח אותה, רוב הדברים כבר לא מנסה לטעום ולהריח כמו כימאים אחרים שעשו את זה. ובואו נצייר כאן. אוקיי, אנחנו מחברים 3 חלקיקים חד-חיבוריים מהסוג של מימן. יש עוד חלקיקים חד-חיבוריים. אנחנו נקבל את מולקולת ה-PH3. אוקיי? בצורה הזאת, כן. אז אני רוצה רק לדעת אם הבנתי נכון. העמודה בעצם אומרת לי כמה אלקטרונים יכולים להתחבר, כמה
העמידה אומרת כמה אלקטרוני ערכיות יש. כמה יש לי בקליפה החיצונית. נכון. ואז לפי כלל האוקטט אני יודעת שיש לי חמישה ואני צריכה להשלים לעוד שלושה. נכון, בדיוק כך. בהחלט. אבל תבחינה. תצמדו לכלל הזה, בלי קיצורי דרך, את כל הקיצורים אנחנו בעצם נותנים לכם. הנה, לא צריך לספור אלקטרונים, לא צריך לחשב קליפות, 2, 8, 8, 18, לא צריך את כל זה, בשביל זה יש טבלה מחזורית. אוקיי? זה בדיוק המשמעות. אוקיי, אז בואו ניצור לנו עוד מולקולות. עכשיו שאנחנו יודעים את כל הדברים האלה, ויודעים להשתמש בטבלה. אוקיי, נפתור לנו שאלה. נו, מולקולות המורכבות מהאטומים הבאים, כנדרש. אוקיי, נסתכל על הסעיף הראשון של השאלה. נתון לנו אטום חומצן. אוקיי? איזה מולקולה אני יכולה לעשות מאטום חומצן שיש לי אפשרות להשתמש בכמה אטומי חומצן שאני צריכה. מה שקובע אותי זה בעצם הכלל. אוקיי, אז אטום החומצן באיזה עמודה הוא נמצא? שש. שישה אלקטרוני ערכיות, בואו נצייר אותם. כמה חסרים לו לאוקטט? שניים. מה אני צריכה לעשות? להביא עוד אטום חמצן אחד, שהחברות שלו היא גם שתיים, נכון? ואז, כמו שקורה בלגו, וגם במולקולות. למה צריכה עוד אטום של חמצן? כי נתנו לי אפשרות לשחק רק עם אטום חמצן. אמרו לי, יש לך אטומי חמצן כמה שאת רוצה, תבני מזה מולקולה. אוקיי? האפס הגיע, המולקולה הכי קטנה. המולקולה הכי קטנה. יש כמובן עוד אופציות, אבל אם אנחנו חושבים על האופציה הכי פשוטה, אוקיי? על האופציה שמכילה מספר מועט של אטומים, אז אנחנו יכולים פשוט לחבר שני אטומי חמצן אחד לשני, ולחבר את המולקולה הזאת. מולקולה מאוד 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 חשובה, שגם ראינו שמכניסים קיסם מומן לתוך כלי ש... מוציא חמצן, מה קורה לו? נדלק. ראינו את זה בהדגמה הראשונה. כן? זה מה שאנחנו נושמים כדי להתקיים. אוקיי, חמצן. בואו נצייר לו גם את האלקטרונים האלה, שהם לא עסוקים בקשירה, ובואו נסתכל. האם לכל אטום יש אוקטט? בואו נראה. סביב האטום הזה יש לנו 2, 4, 6, 8, נכון? זוג אלקטרוני. כל קשר כאן הוא זוג אלקטרוני. כן? כל קשר הוא זוג אלקטרוני. כן? במקור זה הזוג הזה, במקור זה הזוג הזה. נכון? לכן סביב האטום הזה יש 8 אלקטרונים, וגם סביב האטום הזה יש באותה צורה 8 אלקטרונים. שימו לב, אני לא סופרת כמה אלקטרונים יש בסך הכל במולקולה. יכולים להיות המון, מאות אלפים, יכול להיות כמו פולימר, שזה שרשרות של 100,000 אטומים. לא מעניין אותי כמה אלקטרונים יש במולקולה. מה שמעניין אותי זה כמה אלקטרונים יש סביב כל אטום. כי אם אין שם אוקטט, או אם יש לנו עודף, אז יכול להיות שהמולקולה הזאת היא בכלל חוקית. או המולקולה הזאת היא מאוד מאוד ריאקטיבית, והיא תגיב ישר לתת משהו קצת יותר יציב, משהו שיש לו אוקטט. אוקיי? אתם לא איבדתם אותי שם? אני רואה שאתם דנים בזה? איך זה זוג? כאילו... אוקיי, הזוג הזה יצר קשר, נכון? והזוג הזה גם יצר קשר. הם כאילו שותפים? בדיוק, קשר קובלנטי. קובלנטי, קובלנטי. קשר של יותר מזוג אחד? סליחה? קשר של יותר מזוג אחד. אתה חייב להניף את האחרון, לא יודע. אוקיי? זוג האלקטרונים האלה שייכים גם לאטום הזה וגם לאטום הזה. אוקיי? בצורה הזאת.
אוקיי? אתם רואים את זה שם? כל הפנים שלי? הזוג הזה משותף לאטום הזה ולאטום הזה. נמצאים בו זמנית, גם על החמצן הזה וגם על החמצן השני. אוקיי? הם שואלים שאלות מאוד חשובות, שאלות ששאלו אותם וקיבלו עליהם תשובה במהפכה האחרונה במדע. נכון? ובהחלט השאלות האלה מאוד רלוונטיות, אתם תראו ששאלות של לבנות מולקולות, שאלות שהן עדיין רלוונטיות היום, וססון עוד לספר לכם על זה. אוקיי, אז כאמור אני סופרת אלקטרונים סביב החמצה. האלקטרונים האלה, הם לא משתתפים בקשירה, אבל הם נותנים לאטום את היציבות במולקולה, כי הם מאפשרים לו אוקטט. הם נקראים אלקטרונים, אלקטרונים לא קושרים. אוקיי, הם פשוט יושבים בצד, הם לא קושרים. מי שנמצא בקשירה זה אלה, אוקיי? יופי, בואו נסתכל על המולקולה הבאה שאנחנו ניצור. יש משמעות למספר קשרים? כאילו מולקולה נגיד שיש בה יותר קשרים ויותר חזקה, יותר קשה לחלק אותם? קשרים, המוטיבציה ליצור קשר זה בהחלט להרוויח מה מרוויחים, המולקולה מרוויחה אנרגיה, כן? מרוויחה זה שהיא יותר יציבה. מי שאל? שתמיד עם הגב? אוקיי. אז בהחלט יש משמעות לקשרים. אנחנו לא יודעים כרגע על טבעם, אנחנו לא יודעים כרגע מה הפרמטרים שמשפיעים, אבל בהחלט, המוטיבציה הראשונה ליצור קשרים, אוקטט, אוקיי? טוב, נסתכל על המולקולה הבאה, על הבאה, יש לנו אותה. רחלי, וזה נכון שיותר קשרים זה יותר טוב. בהחלט, כן. אף אחד לא רוצה להיות בודד, גם לא טוב. כשהקשר נוצר, האנרגיה יורדת. הטבע שואף להגיע לאנרגיה הכי נמוכה. אנחנו תכף נדבר על זה, בואו נסתכל על אטום ההליום. אטום ההליום, באיזה עמודה הוא נמצא? הוא נמצא בעמודה האחרונה, אוקיי? אבל הוא בשורה הראשונה בטבלה המחזורית, שעבורה כביכול יש רק שתי עמודות. הליום הוא גז אציל, נכון? הליום נמצא במשפחה של האטומים שהם גזים אצילים. זה אומר שהוא מגיע לנירוונה שיש לו שני אלקטרונים, אוקיי? אם תשימו לב בטבלה המחזורית, אין בין המימן שהוא אחד שנמצא בעמודה הראשונה לבין הליום, אין אטומים באמצע, נכון? זה ריק. כי השורה הראשונה מכילה בעצם שני אטומים, כשמגיעים לאטום השני, מגיעים לנירוונה, מגיעים למצב של קליפה מלאה, וזה לא כל כך משנה. אנחנו יודעים כמה אלקטרונים יש שם, יש שם שתיים, כיוון שזה נמצא ליד בצד השני, אוקיי? אז זה הליום, יש לו שני אלקטרונים. כמה אלקטרוני ליבה, כמה אלקטרוני ערכיות יש לו, נגיד, קודם כל? שני אלקטרוני ערכיות. לא אמרת שצריך להיות שמונה אם זה... אוקיי, אז מה שהסברתי קודם, אוקיי, אלקטרוני ערכיות. אבל דיברת על נירוונה, נכון? בדיוק, אלקטרוני ערכיות. להליום יש שני אלקטרונים, הם שני אלקטרוני ערכיות שלו, והוא נמצא בנירוונה. אוקיי, הוא נמצא בשורה הראשונה בטבלה המחזורית, ששם בשורה הראשונה צריכים רק שני אלקטרונים כדי להגיע לנירוונה. שימו לב, הליום, מה שמרמז לנו את זה, שהליום נמצא בעמודה של הגזים האצילים. גז אציל, יש לו את כל מה שהוא צריך. הוא נמצא, כל הגזים האצילים הם בנירוונה. כאילו הוא בא עם האוקטט... הוא בא עם אפשר להגיד דואט, כי זה לא האוקטט, נכון? יש לו רק שני אלקטרונים, בשבילו אומר כאילו יש לו את אותו המצב של האטום אחר יש אוקטט. אוקיי? שני אלקטרונים מספק לו את הכלל... שני אלקטרונים מספק לו מה שמספק שמונה אלקטרונים בכל אחד. בדיוק, בדיוק. כי הוא נמצא בטור, הוא נמצא בטור של הגזים האצילים שהגיעו לנירוונה. אז שוב, יש לנו כאן איזושהי מורכבות. אז אנחנו יודעים שהשורה הראשונה, שני אלקטרונים, מספיק. זה מימן והליום. כל השאר, אוקטט. אז איך הוא מתחבר לדברים אחרים? הוא לא מתחבר. המולקולה, הליום, היא אטום הליום. אוקיי? מימן שואף להיות כמו הליום, מימן שואף שיהיו לו שני אלקטרונים. כן. יש לי שאלה לא קשורה. למה זה עושה לנו קול גבוה כששואפים את זה? אז עניין של צפיפות.
שצפיפות האוויר. יש עוד גזים שאם תשאף אותם, בידיעה שאתה יודע מה זה עושה לך אם אתה שואף אותם, יגרמו לשינוי בצפיפות, וככה הצפיפות שלהם שונה, ולכן כאילו המיתרים, כשאתה מפיק קול, אז זה עובר דרך אוויר או גז. יש בזה איזושהי בעיה בריאותית לעשות את זה? בהליום, תשמע, בעיה בריאותית, טוב, אנחנו נדבר על זה אחר כך, בעיה בריאותית שלפעמים הבלון שמכינים עם הליום, לא רק מכיל הליום, מכיל עוד שיערים של כל מיני דברים אחרים שנכנסו לשם ולא דלגו שיצאו. אוקיי. למה להליום יש רק שני אלקטרונים באטום? שוב, יש לו שני אלקטרונים, נמצא בטור של הגזים העצמיים, יש לו רק קליפה אחת, וזה מחזיר אותי לכאן, יש לו שני אלקטרונים, כמה אלקטרונים בסך הכל יש לו? בסך הכל יש לו רק שניים. זה אומר שאין לו אלקטרונים בפנים, אין לו אלקטרוני ליבה, מה שאנחנו קוראים אלקטרונים, שהם לא משתתפים כביכול באופטט במובן, אוקיי? היה לנו באטום הזרחן, היה לנו 15 אלקטרונים שמתוכם רק 5 עסוקים בהגעה לנירוונה, להליום בכלל אין לו אלקטרונים אחרים חוץ מאלקטרוני הרכיות שלו. שאלה אחרונה ואנחנו עושים עוד משהו אחד אחרון. כן. הוא לא, למה שהוא יתחבר לאחרים? אוקיי, יכול להיות שיהיה איזושהי מולקולה כמו שססון נראה, שחסר לה מאוד אלקטרון ומי תתקרב עליו, אז אולי לרגע מסוים תצליח קצת להשתתף איתו זה, אבל הוא לא מעוניין בזה, שום סיבה לשתף את האלקטרונים שלו. אבל באופן כללי, יכולים להתקשר? באופן עקרוני, מולקולות שאין להם, שחסר להם זוג, היו יכולות להתקשר אליהם. אוקיי. אפילו יש כאלה היום. גם זה נקרא אציל, כי הוא לא מחבר לאף אחד. אציל, אדיש, אציל. אין לו שום סיבה ליצור קשר, כי הוא כבר, אין לו שום מוטיבציה. המוטיבציה של כל האטומים הם ליצור קשר. כן. כל העמודה של האצילים אז הם... בהחלט, כל העמודה של האצילים. אבל חוץ מההליום, לשאר יש כאילו את האוקטן הזה. אוקטן. לא, לא, לא. אוקטן 95. שוב, אני חוזרת. בואו ניקח את זה כנתון. גז אציל הוא אחד כזה שלא יוצר קשרים. נכון. אם הליום לא יוצר קשרים, הוא נמצא בטור של הגזים האצילים, זה אומר ששתיים מספיק לו. אוקיי, זה אומר שהוא לא צריך יותר משתיים, לא צריך להגיע ל8. אוקיי? אבל בשאר זה לא רק שתיים, יש יכול להיות שתיים יותר, אבל הם כבר כאילו לא צריכים. נכון, נגיד לנאון. אוקיי, אז לנאון יש אלקטרונים בפנים, ויש אלקטרונים בערכיות, אבל בערכיות אין שום מוטיבציה ליצור קשר. אוקיי? פשוט לאחרים יש מוטיבציה להיקשר אליו. לאחרים אולי יכולה להיות מוטיבציה להיקשר אליו, כן, אבל הנטייה הכללית שלו היא להסתכל מהצד. יכול להיות שבמצבים, בטמפרטורות, על השמש ועל כל מיני כוכבים, יהיה אפשר למצוא דברים מאוד מעניינים, אבל אנחנו חיים בטמפרטורות מאוד נמוכות, ואנחנו ראינו מה אנחנו רואים פה, כל הניסים שאתם רואים כאן, יש בזה גם רעיון לכם. יהיה לכם תרגיל הביתה, שיתפרסם אחר הצהריים היום באיזשהו שלב, ואתם מה שאנחנו מספיקים בכמה דקות הקרובות. תעשו אותו, אתם צריכים להגיש אותו אחרי פסח, אוקיי? אפשר להגיש אותו גם במייל. ואנחנו נעשה עוד תרגיל אחד, ובזה אנחנו נסיים. ואני אתן גם הודעה קצרה לגבי שיעור אחד שיינתן בנוסף. אוקיי. אז בואו נסתכל על הדוגמה הבאה. אוקיי, יש לנו את הדבר שבה ראיתם אותה ממש בקצה של השיעור האחרון. אנחנו לוקחים בגז הטבעי... סליחה? אתם מרגיעים בזוגות? לא. כאילו, אתם יכולים לעשות בזוגות, אבל להגיש בהם נפרד ולא להעתיק. גם את זה אפשר לראות. אוקיי, תעשו את זה ככה שאני רואה שאתם לפחות חשבתם בצורה עצמאית. כמה שאפשר. אוקיי, יש לנו את התגובה הזאת שלוקחים גז טבעי. גז טבעי, CH4, תשובה, אוקיי, המולקולה הזאת, מולקולה מאוד מאוד חשובה מבחינת אנרגיה, בהפקה של אנרגיה, ואם אנחנו שורפים אותה בחמצן, כן, אנחנו מקבלים CO2 ומים, התגובה הזאת היא לא מאוזנת מבחינת אטומים, וזה לא משהו שכרגע מעניין אותנו. מה שמעניין אותי זה שאם אני מכניסה את הגז הזה שנקרא מתאן, ואני שמה חמצן וגם נותנת... מדליקה איזשהו גפרור, אני מקבלת CO2 ומים, אוקיי? ומה עוד אני מקבלת? מה קורה בשריפה? אנרגיה. אנרגיה, אוקיי. אפשר לשאול כאן, גם במשוואה, אנרגיה.
אם כך, התגובה הזאת היא תגובת שריפה, האם היא תגובה אקזותרמית או אנדותרמית? אקזותרמית. אוקיי, מצוין, אנחנו מבינים את הרעיון, אקזותרמית. כי זה תגובה שמשחררת אנרגיה, משחררת חום. נכון? משחררת חום בצורה של שריפה, אפשר לנסוע על זה, אפשר לאגור על זה, אפשר לעשות כל מיני דברים עם זה. אוקיי, אז אנחנו יודעים שהתגובה משחררת חום. בואו נבנה את המולקולות. CH4, כמה אטומים יש סביב הפחמן? כמה אלקטרונים יש סביב הפחמן? 4 אלקטרוני הקיוט. לא מעניינים אותי אלקטרוני הליבה, לא מעניין את המספר האטומי, רק איפה הוא נמצא, באיזה עמודה הוא נמצא. 4 אלקטרוני הקיוט. במימן כמה אלקטרוני הרכיות יש לו? אחד, זה הדבר הכי שיש לו, ומה שיש לו זה אלקטרוני הרכיות שלו. אני יכולה לחבר אותו. תמיד את המימנים אנחנו שומרים לחבר בקצוות, כשאתם באים לבנות מולקולות, תתחילו עם האטומים האחרים, לא עם המימנים, כי אותם תמיד אפשר להוסיף בסוף. אוקיי, ואז אם אנחנו עושים את הקליפ, אנחנו נקבל כאן CH4. אוקיי, מה לגבי החמצן? בנינו אותו קודם. אוקיי, מה לגבי CO2? CO2? CO4. מכירים איתי שאני יכולה? אוקיי, אז זה שובי. יש לי 6 אלקטרונים. אם יש לי 2 חמצנים על אטום פחמן אחד, אז מה יהיה את הקשרים פה? אני יכולה ליצור, כן? בקשר הזה. בקשר הזה, כלומר קשר כפול, נכון? בין שני אטומים יהיה קשר כפול, נכון? מסכימים איתי? כן. אוקיי, מה לגבי מים? אוקיי, בחמצן יש 6 אלקטרונים, נחבר מימן, אנחנו נקבל פשוט את מולקולות המים שכבר ראיתם. יפה, אז אנחנו רואים שאם אנחנו לוקחים, נמחר כאן את זה ונרשום את זה שוב, CH4 שנראה ככה. ואני אקח חמצן, אני אקבל CO2, שנראה כך, כמו שציירנו בדיוק השנייה, ומים. בסך הכל התגובה הזאת היא תגובה אקזותרמית. אתם למדתם בשבוע שעבר שתגובות שמפרקות קשרים הן אנדותרמיות. שלפרק קשר זה אנדותרמי, זה דורש חום, ולבנות קשר זה משחרר חום. מה קורה בתגובה הזאת? אנחנו שוברים קשרים של CH ושל חמצן, ואנחנו עוצרים קשרים חדשים שלא היו קודם, ואנחנו יודעים שהתגובה היא אנדותרמית. אז מה המאזן? האם שברנו יותר או האם בנינו יותר? אוקיי, אז התגובה הזאת יש לך בניית קשר, אמרת שזה מה? משחרר אנרגיה, אוקיי? בנייה של קשר. משחררת. חום. שזה שני האייג'ים שנעלמו? שום דבר לא נעלם, הכל עבר טרנספורמציה. אוקיי, אני חוזרת, התגובה היא לא מוזנת מבחינת אטומיה. כל מה שמעניין אותי זה רק החומרים שאני מכניסה. למה זה כאילו השני הייתם מחברו למשהו אחר? יש כאן. תאזני את זה כדי שלא תבואו את זה. שתיים על האור שתיים. שתיים. למה שתיים? זה שתיים. שתיים. דברים שרואים מכאן ורואים משם. עכשיו אנחנו מוזנים. זה לא היה מאוד קריטי כדי לענות על השאלה, שבסך הכל שאלה מאוד פשוטה מה ששאלתי. בניית קשר, משחררת חום, שבירת קשר. בונה חום. אני גם לא שואלת אתכם בצורה כמותית. אנחנו יודעים, בקצה אנחנו יודעים שהתגובה היא אקזותרמית. אז מה היה לנו כאן יותר? היה לנו יותר? בנייה. בדיוק, היה לנו יותר בנייה מאשר, בדיוק, מאשר שבירה. זאת אומרת, קשרים הוא כזה שהמאזן הוא כזה שהתגובה בסופו של דבר נטו היא בנייה של קשרים. זה קצת בניגוד אולי לאינטואיציה, שאתם חושבים על שריפה, נכון? שאנחנו כאילו מפרקים משהו, אנחנו שורפים משהו. עכשיו תסתכלו על תגובות שריפה, אתם מבשלים בבית, תסתכלו על זה קצת אחרת. בתגובות שאתם בונים בהם קשרים שהם קצת יותר טובים ממה שהיה לכם.
אוקיי, מאוד חשוב שתעשו את שיעורי הבית שלכם, זה לא תרגיל ארוך, ותקישו אותו. זה ועוד שאלה דבר אחד אחרון, ב-13.5 אנחנו עושים עוד שיעור אחד, זה יוצא יום א', בין 8:30 ל-10. בגלל שבסמסטר ב' יש הרבה דברים שנופלים ביום חמישי, אז המתון מאפשר לתת שיעור השלמה על זה שיש יום חמישי אחד שנופל. בחינוך 284, זה רשום בשנתון, אוקיי? תרשמו לכם, מאוד מאוד חשוב שתגיעו לשיעור. עוד דבר, את התרגיל, תיקחו את טבלת החיבוריות שיש לכם בשכפול, מאיתכם, כדי שלא כל הזמן תקצרו, לחשוב כמה יקרים יש וכמה חיבוריות, וזה יהיה אוטומטי בכלל עם התרגיל.